אוקיי, אז אתם יודעים מה, אני את החלק האחר שרציתי להקדים בו את השיעור, אני אעשה אחרי שנסיים את השיחה עם אלי. אז קודם כל, הרבה הרבה תודה לאלי, שכמו כל מי שמרצה אצלנו, עושה את זה בהתנדבות גמורה. כמו חלק מהמרצים אצלנו, השדכנים הייתם אתם. במילים אחרות, השדכן הוא אבישי, ואני רוצה מאוד להודות לו. הוא עדיין לא איתנו, אני מקווה ומניח שהוא מיד יתחבר. אלי, אני כבר אמרתי לקבוצה שכרגע איתנו, שאתה היית איש מודיעין, אחראי שטח, כך קראתי, שהנושא הוא מצרים. מה ההגדרה היותר מדויקת של תפקידך היה? אני שירתתי בגוף בחטיבת המחקר באגף המודיעין, שבין היתר הוא עסק בחקר התשתיות בארצות ערב. מחקר התשתיות נעשה לשני צרכים. א', לצורך גיבוש הערכת המצב הלאומית. כשאני אומר תשתיות, זה הכוונה למחנות צבא, בסיסי טילים, כיפורים אטומיים, מפעלי תעשייה וכן הלאה. ואנחנו חקרנו את זה, א', לצורך הערכת המצב הלאומית. למשל, אנחנו אלה שחקרנו את המפעל הסורי להטיית מקורות הירדן. מה הם עומדים לעשות, קצב ההתקדמות וכן הלאה, זה היה מאוד חשוב למדינת ישראל שישאר למים ולא שהסורים יקחו לה אותה. אז זה תחום אחד, מחקר לצורך הערכת המצב הלאומית, והתחום השני זה יצירת בנק המטרות המטכלי. ההנחה היא שאם תיקרא עלינו מלחמה, מן הראוי שצהל יהיה מוכן עם רשימות מוכנות מראש, הוא מתאמן עליהם ומכיר אותם, של יעדי תורפה שפגיעה בהם תגרום כאב לאויב, והיא תעשה הפגיעה הזאת במינימום סיכון של כוחותינו. זה בערך המחשבה, שזה אתה צריך להכיר את התשתיות, לתעדף אותם וכן הלאה. אני התחלתי בגוף הזה כתוראי, ועיקר שנותיי בו עסקתי במצרים, אבל בסוף ימיי הייתי המפקד של כל הגוף הזה, שהוא היה אחראי על כל המזרח התיכון, למעשה על היקום. כלומר, אם צהל רוצה לעשות משהו באנטארקטיקה, והמשהו הזה הוא לא קרב אוויר-אוויר, אז צריכים אותנו, כל מה שנעשה, נעשה על הקרקע. יפה. במילים אחרות, מה אומר, יש לו יכולת של מבט על, על המזרח התיכון, ועל זה אנחנו נדבר. אני אומר שגם אחרי פרישתו מצהל, הוא עוסק בזה במידה רבה, אני מבין, לא בתפקיד, אלא כמומחה גדול, מעבר לתפקיד, ואני כך בין היתר הגעתי אליו, כי קראתי את החומרים שלו והתרשמתי מאוד מאוד. אני מאוד ממליץ לכם לבד מן השיחה גם להכיר את החומרים ביוטיוב. ועכשיו אלי, השופר בידך. חן חן. אז אני אשוחח איתכם היום על ההיערכות של צבא מצרים מול איומים אפשריים. הרקע לשיחה הזאת זה ההתעצמות הבלתי רגילה של צבא מצרים בשנים האחרונות, ובמיוחד שנשיא מצרים הנוכחי, עבד אל פתח אל סיסי, תפס את השלטון בכוח הזרוע במדינה הזאת. אז כמה מילים על הגיאוגרפיה של מצרים. למצרים יש ממערב שוכנת לוב, מדרום לה שוכנת סודן, שהיא מדינה הרבה יותר גדולה ממצרים מבחינת השטח, מדרום לסודן שוכנת אתיופיה, שעליה אנחנו נרחיב את הדיבור, במזרח
ישראל, שמזה 46 שנה בערך יש לנו הסכם שלום איתם, ככה שאולי זה פחות סיבה טובה להתעצם, ובצפון שוכנת טורקיה, שבשנים האחרונות נשמעים בתקשורת קולות שמנסים להסביר את ההתעצמות המצרית בגלל טורקיה. גם על זה אני אשתדל לשוחח. על מצרים יש עוד איזשהו לכאורה עוד איום מצד מזרח הרחוק, מצד איראן, עליו אני לא אדבר, אני רק יכול לומר בהכללה שמצרים לעת הזו לא רואה את איראן כמאיימת עליה ולא נוקטת בשום צד כלשהו להכין מלחמה נגדה. זה לא אומר שבבוא היום היא לא תעשה זאת. אם כך, אני אגש לנושא הראשון, אולי סליחה, לפני שאני אגש לנושא הראשון, אני רוצה קצת לדבר על העוצמה הצבאית של השחקנים שבמרכאות שפועלים בזירה. יש בעולם מספר מכוני מחקר שמדרגים את העוצמה הצבאית, הם שקלילים אותה עם הרבה מאוד רכיבים, בדרך כלל עם נוסחה סודית, שהם לא אומרים מה המשקל שהם נותנים לכל פריט כשהם משקלילים, אבל יש כמה מכוני מחקר, התוצאות שלהם די דומות. המכון המחקר שאני נותן כאן לפניכם, מופיע כאן הקישור למטה, הוא אחד ממכוני המחקר הידועים שחוקרים עוצמות. הם לוקחים 130 מדינות בעולם ומסדרים את הצבא שלהם לפי סדר. על פי המכון המחקר הזה, נכון לדצמבר 21, מצרים, צבא מצרים הוא ה-13 בעוצמתו בעולם, לפניה צועדת טורקיה במקום ה-11 בעולם, איראן במקום ה-14, ישראל במקום ה-20, ואתיופיה הרחק מאחור במקום ה-66. עכשיו, זאת עוצמה צבאית כוללת, משוקללת, אבל אם מפרטים את זה לרכיבים של עוצמה, למשל, אם יש טנקים, זה כרגע לא שייך לאימות עם טורקיה, אין דרך להוביל טנקים, אולי דרך לוב, אבל לא משנה. אז בואו נראה קצת פירוט. אז אנחנו רואים למשל שבנושא הים איראן היא החזקה, אבל כרגע אנחנו לא מדברים עליה, לאחריה מצרים, הרחק מאחור נמצאת טורקיה, ולאתיופיה, מכיוון שאין לה ים, אין לה גם צי. אתמול מישהו מהקוראים שלי שמגיבים סיפר לי, אני עוד לא בדקתי את זה, שאתיופיה למרות שאין לה ים, היא כן בונה צי אצל מדינה ידידותית, אני עוד לא בדקתי את זה, אבל אני מוצא לנכון לומר את זה. אז אוקיי, אנחנו רואים באופן כללי מה גודל השחקנים שבזירה. ועכשיו אני אייחד את הדיבור לגבי אתיופיה. אני אדבר, אני אעשה היכרות עם הנילוס והבעיות שנוצרו למצרים, עם הקמת סכר התחייה, הרנסנס בלעז באתיופיה. אני אדבר על הערכות צבא מצרים בגבול מצרים-סודן, וכיצד צבא מצרים מתכונן למלחמה או אפשרית עם אתיופיה, וכמובן אני אסכם את הנושא האתיופי. כל מי שצורך תקשורת, מקבל את הרושם שמופיע בקריקטורה הזאת. מצרים צועקת צעקת שבר שלפיה אתיופיה יושבת על צינור המים, כלומר על הנילוס, ואתיופיה סוגרת לה את הנילוס, ומצרים משוועת לטיפת מים. זה בערך הרעיון שמציג את אתיופיה כמרושעת ואת מצרים כמסכנה שאוטוטו לאזרחיה יצטרכו לשתות את מי הים, כמו שאמר מישהו. מה שתשמעו בהמשך, תראו שהתמונה שמצטיירת בתקשורת, היא, נאמר את זה בלשון המעטה, לא מהמדויקות.
מכיוון שכל הסכסוך האפשרי בין מצרים לאתיופיה הוא על נושא מים, אז צריך להכיר את מקור הסכסוך, את לב הסכסוך, שזה נהר הנילוס. נהר הנילוס הוא אחד הנהרות הגדולים בעולם, וראשיתו בשני יובלים, הנילוס הלבן והנילוס הכחול. במקום החיבור בין שני היובלים, היחס בין שני היובלים הוא 15% לנילוס הלבן ו-85% לנילוס הכחול, שעליו, שהוא נובע מאתיופיה, ושם גם נבנה הסכר. לאחר ששני היובלים מתאחדים לנהר אחד, הנילוס כמובן עושה דרך ארוכה של אלפי קילומטרים עד שהוא מגיע למצרים, ובדרך הוא מקבל כמויות מים רבות, הן מאתיופיה, הן מסודן, הן מגשמים, שאמנם יורדים מעט במצרים, אבל גם במצרים יורדים גשמים. הספיקה הכוללת הממוצעת של הנהר היא 85 מיליארד מטר קוב, ועל זה בריטניה עשתה חלוקה, כבר שהיא שלטה במזרח, בסוף המאה ה-19 ובראשית המאה ה-20, היא שלטה ברוב המדינות כאן במרחב הזה, היא עשתה חלוקה שרירותית של המים, ובוא נגיד ככה שהיא חלקה צ'ופרים, כלשון העם, למקורבים אליה. על פי מה שקבעו שרירותית הבריטים, מצרים מקבלת 56% ממימי הנהר, סודן שמדרום לה, שהיא מדינת ענק, 5%, וכל היתר זה כל המדינות, כולל אתיופיה. זה מה שעשו הבריטים, אבל הם עשו עוד דבר. הם כתבו איזה סוג של חוזה, שמאפשר, שמקנה למצרים זכויות יתר בנהר. הם קבעו שלמעשה שמצרים היא אדונית הנהר, ולאף מדינה השוכנת לאורך הנהר, אסור לעשות איזה שהם שינויים בנהר שעלולים להשפיע על זרימת המים בנהר. כלומר, כל מי שרוצה לבנות סכר או לעשות משהו במרחב, צריך לקבל את רשותה של מצרים. זה היה בשנת 1929. 30 שנה אחרי זה, מצרים עשתה לבד עם סודן חלוקת קלפים מחדש. היא נכסה לעצמה כבר אז 65% ממימי הנהר, ונתנה גם לשותפה שלה, למזימה, לסודן, במקום 4 מיליארד, שזה 5%, היא קיבלה 22. כל יתר המדינות ששוכנות לאורך הנהר... אלי, המספר שכתוב שם של 100 מיליון, כן. נכון לגבי היום פחות או יותר. כלומר, היום מדובר ב-102. כן, כן, כן. היום 103, 105, משהו כזה, כן, כן. בהחלט. כל כמה שניות נולד מצרי. כן, בהחלט. אבל גם אתיופיה, מספר התושבים שבה הוא קרוב גם כן ל-100 מיליון. וברור שאתיופיה מקבלת פחות מ-11%, וה-11% זה כל יתר המדינות, כולל קניה וכל המדינות. לאתיופיה נשאר ממש טיפות בודדות של מים בהסכם הזה. ולכן, אתיופיה לא שאלה בהצעתה של מצרים, והחליטה לבנות לעצמה סכר בחלק העליון של היובל של המים של הנילוס הכחול. במילים אחרות, אתיופיה לא יושבת על הברז של הנהר, בגלל שחלק מהנהר בכלל זורם מדרום לסכר, יש את הנילוס הלבן, יש את המים שמגיעים מכל האיברים, וכפי שתראו בהמשך, היא ודאי לא מונעת, אין לה יכולת למנוע אף טיפת מים. הסכר שאתיופיה בונה מיועד לעת הזאת ולפחות לעשור הקרוב, אך ורק לייצר חשמל. מדובר, הסכר אמור ליצור אגם, ומפלס המים יכול, יהיה לו יכולת ייצור של 6,500 מגוואט חשמל,
ואתיופיה מקווה שבאמצעות החשמל הזה היא כמובן תוכל לפתח את עצמה. אבל מכיוון שהסכר לעת הזו מיועד אך ורק לייצור חשמל, אז אחרי שהאגם הזה יתמלא, שהוא זה אגם המריבה הזה, יתמלא, המים חוזרים להפיק הנהר כשם שהיו מימים ימימה, ואף טיפת מים לכאורה לא תחסר למעט העידוי שהאגם הזה גורם. במקביל לסכר הזה שאתיופיה בונה ללא רשותה של מצרים, מצרים בנתה עוד בשנות ה-60 של המאה הקודמת סכר גבוה באסואן, שהוא אוגר מאחוריו 134 מיליארד מטר קוב. הסכר באתיופיה, בשיא שלו, יכול, הוא בעל כושר אגירה פוטנציאלי של 74 מיליארד מטר קוב. המשמעות מהנתונים האלה, שגם אם אתיופיה תיקח את כל המים לעצמה והיא תמלא את הסכר בלי להזרים אף טיפת מים בנהר, עדיין למצרים יש יכולת להתמודד עם הבעיה באמצעות אגם סכר אסואן, ולאחר שהאגם האתיופי יתמלא, היא כמובן, והמים חוזרים להפיק כמקודם, מצרים תוכל, בקיצור, למצרים לא תחסר אף טיפת מים, גם אם אתיופיה לא תשחרר אף טיפה במורד הנהר בזמן המילוי של האגן. אם אתם מסתכלים קצת בתמונת לוויין, מה שאתם רואים, א', את שני הנהרות, אתם רואים שהסכר נמצא במעלה הנהר, כלומר לא כל מימי הנילוס הכחול הסכר אוגר, ב', אתם רואים שלנילוס מגיעים נהרות נוספים, אין בעיקר מאתיופיה, אבל לא רק, כמו הנילוס השחור, אחד הנהרות הגדולים, שנובע גם הוא באתיופיה, ומזרים כמויות מים רבות, כל זה הסכר לא שולט. סך הכל, הערכה לא מדויקת שלי, היא שהסכר באתיופיה שולט בסדר גודל רק של 20-30% מהמים המגיעים למצרים. עוד מילה אחת על הסכר, כולם מדברים על הסכר הרנסנס, מדובר בשני סכרים שיוצרים את האגם, האגם בהתאבות, שנקרא אגם סכר התחייה. סכר אחד הוא העיקרי לייצור חשמל, והסכר השני נועד כדי לאפשר את האיגום של המים. בתמונה הזאת הם רואים כבר שהאגם מתמלא בערך בחציו, הוא אמור להגיע עד הסכר הזה, ואז ליצור את ה-74 מיליארד מטר קוב שמאפשרים ייצור חשמל מירבי מהסכר. אוקיי, אז רואים שיש בעיה, לא אולי בעיה חמורה כמו בקריקטורה שראיתם, אבל מצרים ודאי לא אוהבת שמשחקים לה במים של הנהר. אוקיי. אז מה המשמעות ממה שאמרתי עד עכשיו? א', לתושבי מצרים, אם הם ישתמשו בסכר אסואן, ואין שום סיבה שלא ישתמשו, לא תחסר אף טיפת מים, וכל מיני דיווחים של אין עיתונאים, אולי אפילו גורמים מחקריים באקדמיה שמספרים שכבר עכשיו אדמות מצרים מתייבשות, אין להם אחיזה במציאות. לא רק זה שאין להם אחיזה במציאות, גם כיום, בימים אלה, מצרים מפתחת שטחי מדבר והופכת אותם לארץ נושבת, כלומר משקיעה מים בפיתוח חקלאי של אדמות מדבר. היא לא מתנהגת כמו אחד שמחר לא יהיה לו אף טיפת מים. מה שכן יקרה, אם מצרים תיאלץ לפתוח את הסכר באסואן, כלומר לשחרר חלק ממימיו לצריכה שוטפת, זה יפגע חלקית ב כושר ייצור החשמל של הסכר באסואן, אני מניח שזאת בעיה של כסף שאפשר לפתור אותה בקלות, בגלל שאתיופיה תרוויח כסף רב מהסכר שלה. יש סכנה שבעתיד אתיופיה תשתמש בסכר לצורכי פיתוח חקלאי, ואז היא תצרוך את המים שבאגם, כלומר הכמות שתצא מהסכר
תהיה פחותה מהיום, אבל זה סכנה לעתיד הרחוק. הסכנה העיקרית, כפי שאני מבין אותה, מכל מה שקורה, זה שמדינות נוספות באתיופיה לא יכבדו את אדנותה של מצרים על הנהר, לאחר שאתיופיה החשיפה פנים ובנתה סכר בלי לשאול את מצרים, יכול להיות שעוד מדינות יעשו זאת, ולמצרים יש אינטרס אסטרטגי עיקרי לשמר את אונייה של, של, של אפריקה. כל דונם אדמה נוסף שיש, שמישהו מאבד באפריקה, מסכן כך או אחרת את אספקת המים למצרים. למצרים יש אינטרס שהפיגור של מדינות אפריקה יימשך מעתה ועד עולם. במילים אחרות, הקריקטורה הזאת היא נותנת למעשה את התמונה האמיתית. מצרים לא יחסר למים, אבל מצרים נעלבת. היא רואה את האתיופים עומדים במרומי הסכר ומשתינים בקשת, תסליחו לביטוי, על מצרים. אוקיי, אז אם מצרים נעלבת, אלבון זה סיבה טובה לכאורה לצאת למלחמה. אלי, תן לי רגע לסכם את זה בפשטות. אוקיי. אנחנו שומעים כל הזמן באמצעי הקומוניקציה, וגם בשיעור שלנו דיברנו, על סכנה גדולה למצרים. מצרים שתלויה בנילוס, שבסך הכל האוכלוסייה שלה חיה על כ3% של השטח של מצרים, מסביב לנילוס. מה שטוען אלי, והטענות הן מאוד מבוססות, הן מאוד מבוססות והן מאוד מעניינות, שבסופו של דבר מדובר פה באיום סרק. אני אגיד פה עוד דבר שלא אמרת אותו, אתיופיה בשנה האחרונה במיוחד, בכלל נחלשה, מפוצלת, נלחמת בתוכה וכולי, גם לזה כנראה יש קשר. אתה רוצה להגיד על זה מילה? אני רוצה להגיד מילה שאני לא יכול להוכיח אותה, זו התרשמות שלי, שנובעת ממה שאמרתי מקודם, שלמצרים יש עניין עצום לשמר את הפיגור של אפריקה, ולכן לא רק הסכסוך הזה כרגע בתוך אתיופיה, לדעתי, אבל זאת השערה שאין לה תימוכין, מאחורי רוב הסכסוכים ברוב מדינות אפריקה, מצרים נמצאת כך או אחרת מאחוריהם. א', בגלל הרעיון, הרצון שלה לשמר את, את הדלות והעוני וכן הלאה, וב', בדרך כלל בסכסוכים כאלה, כמו שהיה בצ'אד למשל, או כל מיני מקומות אחרים, היא מוכרת להם נשק, וזה מקור ההכנסה מתחת לשולחן, להערכתי אחד ממקורות ההכנסה הגדולים של מצרים. למצרים יש תעשיית נשק הכי גדולה במזרח התיכון, והיא כל הזמן מייצרת נשק ותחמושת, וברור שזה לא לצריכה שוטפת, ואני מניח שיש קליינטים, כל צד כזה שנלחם באפריקה, אחד הצדדים לפחות קונה את הנשק במצרים, זאת השערה שלי. מדוע במצרים ולא בסין למשל? או לא ברוסיה? גם וגם, תלוי במחירים, תלוי במה. גם וגם, אבל מצרים יש לה, היא מעורבת כך או אחרת בהרבה מהסכסוכים שיש באפריקה, בגלל לדעתי הצורך שלה לשמר את אונייה של אפריקה. עוד מילה אחת, הערה קטנה, מצרים בגלל הסכר הגבוה באסואן ויכולת החשמל, מציאת גז, בקיצור היא יכולה להפיק חשמל, לייצר חשמל בזול, מצרים, השטחים המעובדים של מצרים גדלים בצורה ניכרת, ואם בעבר כל המים של מצרים היו בגרביטציה, ולכן השטחים המוגבלים היו מוגבלים בהתאם לטופוגרפיה של השטח, היום בגלל החשמל שאפשר להרים מים למעלה, השטחים המעובדים של מצרים הם כבר לא 3%, כמו שאמרת. זה היה בעבר, היום מצרים היא מפריחה מדבריות מקצועית, מה שנקרא. כן, אבל זה בכל אופן לא באחוזים ניכרים.
יחסית לשטחה. ההתרשמות שלי ש שבוודאי היא הגדילה זה במספר אחוזים, כלומר אם זה היה פעם שלוש אז אולי זה שש וכן הלאה, אני לא עשיתי חשבון, ניתן דרך אגב לחשב את זה בקלות, אבל ולא בקלות, צריך להשקיע הרבה עבודה, אבל ניתן. כן, אבל גם 6%, כן, כן, מה אומר, הנילוס הוא עורק החיים של כן, מצרים. אין ספק, אין כל ספק בכך. אוקיי, אז בואו נראה איך הצבא המצרי מתכונן לאימות אפשרי צבאי על, עם אתיופיה. אנחנו כבר רואים צילום לוויין של הגבול הדרומי של מצרים. מצרים היא, בשטח הזה, זה 1,000 קילומטר אורך, כשמדרום לה יש את סודן, כלומר אם מצרים רוצה לפעול כלפי אתיופיה, היא צריכה לחצות את סודן בהסכמתה או שלא בהסכמתה, במהלך של למעלה מ-1,300 קילומטר עד שהיא בכלל מגיעה לאתיופיה. אבל בכל אופן, אם עושים, מתכננים מין מהלך כזה, מן הראוי שהגבול הזה א', יהיה בו הכנות לוגיסטיות, מצבורי תחמושת, דלק, מטוסים, כל מיני כאלה, וגם הגנה על האזור הזה. מי שתוקף את אתיופיה, צריך לקחת בחשבון שאתיופיה איכשהו תשיב מנה, אולי לא מנה אחת אפיים, אז חצי מנה אפיים, אבל גם היא תפגע במצרים. מה שאנחנו רואים בשנים האחרונות בגבול מצרים-סודן, זה בין אפס לכלום. אין למעשה שום פעילות צבאית שמכשירה את מצרים לעשות פעולה צבאית נרחבת באתיופיה. כמובן שתמיד תמיד אפשר לשלוח 30 מטוס ולהפסיץ, שזה לא צריכים להכין, אבל לתרץ את התעצמותה של מצרים בכך שיש לה סכסוך מים עם אתיופיה, ממש לא. אז כפי שאמרתי לכם בהכללה, מה שקורה בדרום מצרים, זה בעיקר תשתית שנבנתה לצורך האימותים עם ישראל בעבר הרחוק. כלומר, מלחמת ההתשה, חלק מהתשתיות כאן הם עוד מלחמת ששת הימים. ומאז, אין, למעט חריג אחד שתכף אני אדבר עליו, שום פעילות צבאית נוספת. ככה למשל, כל האלף קילומטר האלה של גבול, יש מוצב מקם אחד באסואן. שתקבלו מושג, רק בסיני יש 3 מוצבי מקם, שזה שטח קטן של 200 ומשהו קילומטר, ולא 1,000 קילומטר, יש 3 מוצבי מקם, ובתעלה יש עוד 9, סליחה, עוד 10. סך הכל יש 13 מוצבי מקם בגבול ישראל-מצרים. כאן היה ונותר מקם הבודד של הסמן, שהוא נמצא כאן ברור בכדי להגן על הסכר. אם רוצים לעשות איזושהי פעילות צבאית, לפחות בתחום האוויר, שדה התעופה באבו סימבל אמור להיות קרש המקפצה הנוח יחסית כלפי אתיופיה. הוא הכי קרוב לגבול, אסואן רחוקה למעלה מ-300 קילומטר מצפון, וככל שהסבבים של המטוסים קצרים יותר, הם יכולים לשאת יותר פצצות, ובאבו סימבל אין כלום. לא נוספה אף טיפת דלת ממלחמת יום הכיפורים, לא נוסף אף בונקר תחמושת, השדה די מוזנח מבחינה צבאית, ומשמש בעיקר היום לתיירות. מה כן נותר, נעשה באזור הזה? באזור רס בנס, שנמצא על ים האדום, נבנה נמל חדש בשנים האחרונות. כמו כן, שדה התעופה שקיים כאן עוד מששת הימים, גם הוא עבר מתיחת פנים. לכאורה, זאת תשתית צבאית למלחמה באתיופיה. אבל כפי שאמרתי, לאתיופיה אין צי, אין ים, ואין שום סיבה לבנות נמל חדש בשביל אתיופיה. לדעתי, וזה כבר פרשנות שלי, הנמל ושדה התעופה פועלים יחד בכדי לשמר את היכולות של מצרים לאבטח את השייט בים האדום, בלי שום קשר לסכסוך עם אתיופיה. אם אני מסכם את הנושא האתיופי, אז הסכר אינו מהווה איום קיומי, וצבא מצרים כצבא אינו נערך למלחמה כוללת עם אתיופיה. אני מדגיש את המילה כוללת, שתמיד, תמיד לכל צבא יש אופציה לעשות
מה שנקרא פעולה חירורגית, עם 10 מטוסים, 30 מטוס, או קומנדו, או לא, מה שלא יהיה, אבל בשביל זה לא צריך לרכוש נשק ב-120 מיליארד דולר. זה הרכש המצרי בשנים האחרונות. למצרים... תחזור על המספר? 120 מיליארד דולר, זו הערכה שלי. רכש אמצעי לחימה במצרים, שנעשה מאז עלות הנשיא עבד אל פתח אל סיסי לשלטון. הרכש כולל מטוסים, נוסעות מסוקים, צוללות, מה שאתם רוצים. שימו לב, תחלקו את ה-120 מיליארד, נאמר ל-120 מיליון תושבים במצרים, תנסו לראות מה המשמעות של זה. אוקיי, למצרים יש אינטרס עליון לשימור הפיגור של המדינות השוכנות לאורך הנילוס. כל פיתוח עלול להביא אותן לניצול גובר של מימי הנילוס ולדרישה של חלוקה צודקת של מי הנהר. אין שום סיבה, למשל, שאתיופיה עם 100 מיליון נפש שתקבל בקושי 5% או 6%. שום סיבה. הקמת הסכר פגעה בכבודה של מצרים ובמקומה באפריקה, עליו היא מתמודדת דרך אגב גם עם אלג'יר, וסביר להניח שמצרים תפעל לשיבוש מהלכים שיביאו לרווחה באתיופיה. לדעתי מצרים תפעל, אבל בשביל זה היא לא צריכה את הצבא הגדול הזה. אני רוצה להזכיר לכולם שלנו יש מדינה שמאיימת עלינו באיראן, ומדי פעם כל מיני אנשים נעלמים וכל מיני מפעלים מתפוצצים, אפשר לעשות גם דברים כאלה באתיופיה בשקט, ובשביל זה לא צריכים לרכוש מטוסים וסוללות וכן הלאה. אפשרי בהחלט שמצרים לא תשלים עם המילוי הלא מבוקר ותנקוט פעולות. בפני מצרים אפשרויות רבות, אבל האפשרות שמצרים תהרוס את הסכר היא הפחות סבירה. אין צורך לדעתי גם כן. סודן היא שחקן מרכזי בכל ניסיון לפתור את הבעיה. סודן נהנית מאוד מהסכר שנבנה באתיופיה, משום שאתיופיה מתכוננת למכור לסודן את רוב החשמל שמייצרת בשלב זה, במחיר שמראש כבר נקבע כמחיר מוזל. שזה סודן נתנה יד במין קשר של סודן עם אתיופיה מול מצרים, היא הסכימה. אבל מה שקרה, לאחרונה הייתה הפיכה במדינה הזאת, ואני מניח שבעת הזאת, בשנה, שנתיים הקרובות, עד שהשליט החדש בסודן יתברג היטב בכיסאו, האפשרות שמצרים תעשה איזושהי פעולה צבאית גדולה, או לסיכול הסכר, היא נמוכה. אני ממליץ ליועצים, לחוקרים וכן הלאה, לשפר את הערכותיהם באמצעות מידע המופק מחקר מערכות תשתית. אם יש לכם שאלות לפרק האתיופי, אם לא, אני אעבור לאיום הבא. או שאתה רוצה ש... אפשר רק הערה קטנה? כן, בבקשה. בנושא של סודן, ההפיכה שקורית עכשיו כרגע בסודן, ואי הסיבות שלטונית בסודן, אני חושב שזה, מסריים יש לו ידיים שם, כי מסריים יש לו אינטרס מאוד גדול שהסודן לא יהיה יסיב. יסיבות שלטונית בסודן זה מסכן את השלטון במסריים, וכשאתה סיינת, סודן הוא נהנית מהסחר באתיופיה כי נותן לו הזדמנות גם להשתמש במים של נילוס לצורכי חקלאות, וכמובן לסודן יש המון שטח חקלאי שהוא לא משומש, והסחר הזאת זה נותן הזדמנות מאוד גדולה לסודן לשמש במים של הסחר לצורכי החקלאות, וזה משהו שמסריים באמת לא עושה אותו, כי המסריים משמש לאורך שנים במים של נילוס, לשוחי חקלאות, ומרגיש שברגע שסודן ואתיופיה שמשו במים להתקדם בחקלאות, זה סכנה ממשית לכלכלה המסרית, לכן מסריים עושה הכל, כי הוא היה מעורב, הוא ימשיך להיות מעורב בסכסוכים בסודן שם, ונראה לו יעשה הכל, לא ייתן
ל, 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 לשלטון בסודאן יתייצב ויהפוך להיות שלטון דמוקרטי שבו באמת ישנה הרבה משחקים בין סודאן למצרים. אני מסכים עם מה שאתה אומר, אבל השליט הקודם בסודאן, לפחות בשנה, שנתיים האחרונות, היה בן ברית של מצרים, והם עשו אפילו מספר תמרונים צבאיים. אני לא יודע מה היחס של מצרים עם השליט הנוכחי, והאם הוא יאפשר לה בכלל לטוס מעל שטחו ולהפציץ או לעשות משהו באתיופיה. אבל עקרונית, כל מה שאתה אומר מקובל עליי. טוב, נתקדם. אני מגיע לאיום הבא, זה הנושא הלובי. לוב, כפי שאמרתי לכם, שוכנת ממערב למצרים, היא מדינה מאוד גדולה, יותר גדולה ממצרים. אם מצרים היא 1,000 על 1,000 קילומטר, אז לוב באופן גס, אני חושב, היא 1,500 על 1,000 קילומטר, משהו כזה. מדינה גדולה מאוד, שעיקר חיותה הוא לאורך חופי הים התיכון. כל היתר זה מדבר, עד כמה שהם גם מדבר נטו. עכשיו, השלטון, היחסים בין שתי המדינות ידעו עליות ומורדות. עד מלחמת יום הכיפורים ועד בכלל, לוב הייתה בת ברית אדוקה, חזקה של, של מצרים, היא סיפקה למצרים מטוסים, ממש שליט לוב, מועמר קדאפי, היה בן ברית בגלל שהוא היה חלק מהרעיון המצרי לפגע בישראל והוא סייע בידה. מצרים, לאחר מלחמת יום הכיפורים, כמה שנים לאחר מכן, נאלצה, זו פרשנות שלי, לכרות הסכם שלום עם ישראל, אבל אפשר לסגור את הסוגריים, זה לא לענייננו, ושליט לוב, מועמר קדאפי, ראה בזה בגידה בעניין הערבי, והכריז שמצרים מאוהב הופכת לאויב. הוא לא רק הכריז במילים, אלא גם איים באיומים צבאיים שהוא יפגע במצרים בגלל הסכם השלום שהיא חתמה עם ישראל, והיא הפרה את ההסכמות של מדינות ערב בוועידת חרטום. הוא איים למשל שהוא יצעיד בסך מיליון לובים שיצעדו ויכבשו את אלכסנדריה ברגליהם, כל מיני איומים כאלה. ומצרים, בגלל שהיא קיבלה פתאום אויב בגבולה המערבי, נערכה בכוח של שתי דיוויזיות מופחתות בגבול מצרים לוב. כלומר, יש כאן מזה שנים רבות כוח צבאי מצרי שערוך באזור הזה. בשנת 2011 היה מה שקרוי... גונן, סגור את הרעש ממך. כן, בבקשה. בשנת 2011 התחולל מה שנקרא בטעות, לפי פרשנים האביב הערבי, לא היה בזה שום אביב, זו הייתה טלטלה ערבית שבהם החליפו מדינות את השליטים שלהם בשליטים לא יותר נאורים מה שהיו מקודם, אבל בכל מקרה ב-2011 הודח ונהרג שליט מצרים קדאפי, ולוב התפרקה למעשה לאבני היסוד שמרכיבים אותה, שזה שבטים. רוב מניינה ובניינה של לוב זה שבטים שלא תמיד קיימים בהסכם שלום. היה כמה שנים של רעש ומלחמות בין השבטים. לבסוף, השלטון בלוב התייצב בשני צדדים. את החלק המערבי שולט בו הפילד מרשל חליפה. אני רוצה להסביר לכם, הפילד מרשל הזה דרגה בשתי דרגות גבוהה מעל הרמטכ"ל של צה"ל. הפילד מרשל הזה, הדרגה הצבאית שלו זה בערך אלוף משנה. כלומר, אבל הוא, בשביל הכבוד, מכנה את עצמו פילד מרשל. כלומר, משהו מעין מנהיג על של גייסות עצומים כמו במלחמת העולם השנייה, והפילדמרשל חליפה שולט למעשה בכל מגבול מצרים עד
מבואות טריפולי. עד איפה הוא בדיוק, אני לא יודע, בגלל שכאן הגבול, קו הגבול כאן זז בגלל היריבות בין שני הפלגים היום. אבל משהו באזור הזה של טריפולי. באזור טריפולי ומערבה עד הגבול עם טוניס, שוכנת ממשלת הסכמה לאומית, שזו ממשלה איסלאמיסטית, תומכת האחים המוסלמים, וכידוע לכם, נשיא מצרים הדיח נשיא מכהן מורסי שהיה מאחים המוסלמים, ולכן יש יריבות בסיסית בין ממשלת ההסכמה הלאומית לבין מצרים, אלא שבאמצע, בתווך, יש את הנתח הגדול של הפילד מרשל חליפה, שהוא בן ברית של מצרים, הוא ממש בן ברית, או אפשר להגיד אפילו בן חסות של מצרים. מצרים פרסה את חסותה עליו, והיא כמו הרבה מאוד מדינות בעולם, למעשה רוב מדינות העולם תומכות בפילד מרשל חליפה, היא מספקת לו כל מיני דברים, נשק, יועצים צבאיים וכן הלאה, ומבחינתה של מצרים, המצב שיש שתי יריבים בלוב, עושה אך טוב, היא נהנית גם כספית ממכירת נשק וגם ממכירה של כל מיני מוצרים שהיא מייצרת ללוב, וזה טוב מאוד. אלא מה שקרה, שבשנים האחרונות, טורקיה, שנמצאת בצפון הים התיכון, הפכה לבת ברית של ממשלת ההסכמה הלאומית. א', הסיבה היא, הסיבה הדתית, טורקיה גם היא מדינה של האחים המוסלמים, ההסכמה הלאומית זה גם היא מדינה של האחים מוסלמים, ואז יש איזה ברית טבעית, וטורקיה התחילה להביא כוחות, יש לה כוחות אוויר כאן כנראה, בעיקר חיל האוויר שמסייע לטריפולי. ברגע שנכנס שחקן גדול, חזק, כמו טורקיה, למשחק הפנימי בלוב, המצב השתנה. זה לא עוד איזה סכסוך בין שבטים בדואים שהעוצמות הצבאיות שלהם הן קטנות, פתאום נכנס כאן, אמנם רחוק מאוד ממצרים, שחקן חזק, עם צבא חזק, ומצרים לא יכולה לעבור על זה בשתיקה. ולכן, ביוני 2020, נשיא מצרים עשה מסדר מתוקשר מאוד, הביא את כל התקשורת לסידי ברני, שזה כמה עשרות קילומטר מגבול מצרים לוב, הביא הרבה טנקים וכל מיני נשקים כאלה, והכריז הכרזה מאיימת של מעין צחצוח חרבות לאמור, אנחנו המצרים לא נסכים שממשלת ההסכמה הלאומית תחצה את קו סירט. קו סירט זה למעלה מ-1,000 קילומטר מגבול מצרים. זה קו שבו מצרים לא תעבור בשתיקה ותכניס צבא להגן על משטרו של חליפה. ומהמסדר הזה ומהביטויים בתקשורת, היה נראה שאוטוטו עומדת לפרוץ מלחמה וכל צבא מצרים בכוננות לאימות האפשרי בלוב, כאשר באימות הזה בהחלט אפשרי שטורקיה תשתתף, ואז זה באמת איום רציני. זאת דוגמה, תמונה של המסדר שנערך בסידי ברני, יש בו, מדובר במסדר של דיוויזיה מוקטנת, 150 טנקים ועוד אמצעים נוספים, משהו מאוד מרשים, הנשיא כאן נמצא ברכב, הוא סוקר את הצועדים. אז בואו נראה, כאן קצת איך באמת צבא מצרים נערך לאותו עימות שנעשה. ובכן, בצילומי לוויין רואים מדי פעם מסדרים של כוחות צבא מצרים. צבא מצרים מדי כמה שנים כל דיוויזיה עושה מסדר, וזה צילום לוויין של מסדר שנערך בינואר 2020, של דיוויזיה שערוכה ממש בקו הגבול בין מצרים ללוב.
מדובר בדיוויזיה הממוקנת 23, דיוויזיה מופחתת. מי שלא מכיר צבא, מדובר בדרך כלל בדיוויזיה מצרית, יש שלוש חטיבות. הדיוויזיה הזאת היא א' מוקטנת. היא רק בת שתי חטיבות. ב', הנשק שלה הוא נשק עתיק יומין, מימי מלחמת יום הכיפורים. כלומר, אישה היא מבוססת כולה על נשק סובייטי, הטנקים שלה הם טנקי T-62, כאשר לצבא מצרים מצויד היום בטנקים אמריקאים הרבה יותר טובים מהזה. מה שמעניין במסדר הזה, זה שכוחות יחידות משמעותיות מאוד למלחמה לא נמצאות על מגרש המסדרים. למשל, גדוד טילי הנ"מ שאמור להגן על כל החיל הזה, לא נמצא במקום, לא נמצא גדוד ההנדסה, לא נמצא גדוד הקשב, וגם לא נמצא גדוד הרפואה. כלומר, כוחות כאן חסרים רכיבים משמעותיים למצב של עימות. זה אמנם צולם ב-2020, אבל מאז זה מסדר, אבל מאז יש צילומי לוויין של הכוחות כשהם ערוכים בשטח, וההערכות הזאת לא השתנתה. לאמור, גם היום, נכון לסוף 21, אין הגנת נ"מ בגבול מצרים-לוב. כל הכוחות שנמצאים שם חשופים, ולכאורה הם טרף קל לכוחות של ממשלת ההסכמה הלאומית, שאין לה כמובן חיל האוויר, אבל הם יכולים להיות טרף לחיל האוויר הטורקי. אבל אין תגבור. אבל זה לא רק תגבור של נ"מ, צריכים גם לראות את ההיערכות, הכוחות, הדיוויזיה הזאת היא ערוכה במוצבים שנבנו עוד מימי מועמר קדאפי, להגן על הפלישה הלובית. כל המוצבים מוזנחים, ובקיצור, האווירה הכללית בגבול היא של בטש, ביטחון שוטף, חיים כרגיל, אין שום סממן שאומר, הנה, האלה שנמצאים בגבול מצרים, לוב, עומדים או מכינים את עצמם לקראת אפשרות של קרב אפשרי בסירט או באיזשהו מקום אחר. כמו כן, גם לא נבנים כאן מאגרי תחמושת מעבר לתחמושת האורגנית שיש ביחידות. מי שרוצה לעשות מהלך של 1,000 קילומטר, מן הראוי שיבנה כאן קצת תחמושות וקצת דלק, ובמיוחד שיגן על הכוחות עם נ"מ. במצרים יש למעלה מ-100 סוללות טילי קרקע אוויר להגנה על כוחות, ואין שום בעיה לקחת כמה סוללות טילים מהתעלה ולפרוס אותם איפה שעורכים בכוחות. במילים אחרות, אין כמעט כלום בגבול הזה. אז מה שקורה לגבי האימות בלוב, אז אם אני מסכם, הכוחות המצרים הם בהיערכות ביטחון שוטף, בשגרה. על אף האיומים, הכוחות לא תוגברו באמצעים חיוניים, כגון טילי קרקע אוויר, שזה הדבר העיקרי. לא הותרו הכנות לוגיסטיות שמאפשרות מהלך צבאי עמוק בשטח לוב, כמו קידום תחמושת. מה כן נעשה? יש דבר אחד שאכן נעשה בשנה שעברה, לפני שנה וחצי, תרגיל קאדר 2020. זה נעשה תרגיל היסעים, שבה צבא מצרים תרגל ניוד כוחות למרחקים גדולים של מאות קילומטרים. בוודאי שהתרגיל הזה משפר את היכולות של צבא מצרים להניע כוחות מקהיר או מהתעלה לעימות אפשרי בלוב. זה כמובן מאפשר לו, למרות שכנראה זה לא המטרה העיקרית, גם לנייד כוחות לסיני, זה אותו דבר, בכל מקרה צריך לנייד כוחות, אבל בכל מקרה נעשה תרגיל היסעים גדול, כשבסופו נותרו 100 מובילי טנקים בסינדי בראני, כמו בגבול מצרים לוב. 100 מובילי טנקים זה יכולת להעביר בערך חטיבה, שזה כוח קטן יחסית. זה השינוי היחידי שבו הכוחות המצריים בלוב תוגברו מאז שטורקיה נכנסה למשחק. אני מעריך שמצרים תעשה כל מאמץ לשמר את שלטונו של הפילדמרשל חליפה,
ואם היא תצטרך, היא גם תפעל צבאית. אבל כרגע לא נראה שסכסוך החרבות יש מאחוריו פעולות מעשיות בשטח. מה אתה אומר על בחירות שתהיינה שם בקרוב? לעת הבחירות סוכלו, עוד פעם, אני לא יודע להוכיח, אני לא יודע מי עומד מאחורי סיכול הבחירות, אני לא בטוח שיהיה בחירות, כמו שאני לא בטוח שגם יהיה בחירות אצל שכננו מחמוד עבאס, כל פעם יש רוסים לעשות בחירות, יש גורמים שמונעים, אני לא בקיא בצדדים האלה של הפוליטיקה, אבל הבחירות שהיו צריכים להתקיים לפני כשבועיים לא מתקיימות, הם כרגע נדחו בחודש. אינני יודע. לדעתי חליפה יזכה, אבל זה סתם אימור שלי. אין מאחורי האמירה שלי. יש גם ערכה על כך שבנו של מאמר גדאפי הוא גם ירוש. הוא בין המתמודדים, כן, בהחלט. הוא תומך ב... לא, הכשילו את המועמדות שלו, לא נותנים לו להתמודד. לא נותנים, אינני יודע. פסלו את סייף א-דין קדאפי, פסלו אותו. פסלו אותו, כן. כן, אוקיי. אוקיי, אני לא בקיא בזה, אני לא עוקב אחרי זה. אוקיי, עכשיו בוא נעבור למעשה למה שנראה כמו האיום הגדול על מצרים האמיתי, וזאת טורקיה. כפי שאמרתי לכם בראשית ההרצאה, הצבא הטורקי עוצמתו הכוללת עולה על זו של הצבא המצרי, ואולי באמת טורקיה היא הסיבה להתעצמותו של הצבא המצרי, ואנחנו נדבר על זה טיפה בהמשך. עכשיו בטורקיה בשנים האחרונות אחר שהתגלה גז גם אצלנו בים גם אצל המצרים מצפון הדלטה בצפון סיני ולאחר שאנחנו גם כן מצאנו גז בכמויות משמעותיות בים טורקיה גם כן החליטה שהיא גם היא רוצה חלק בסיפור הזה ואם יש מה שנקרא חלוקות המים הכלכליים, כל מדינה יש לה איזה מין רצועה שבה לכאורה מבחינה משפטית בינלאומית היא זכאית לחפור ולחפש גז או נפט, ולמדינות אחרות אין בעלות על זה. אז טורקיה התוותה איזשהו קו של בעלות על המים הכלכליים, אני לא בטוח שהקו הזה נכון, אני פשוט העתקתי את זה ממישהו, אני לא מכיר את האיש, דוקטור איתן חי, משום שנראה לי שהאי קרטים, אי גדול, גם לא מגיע מים כלכליים, אני לא יודע איך זה בדיוק מסתדר, אבל בכל מקרה, היא הכריזה על מים כלכליים, וכמו שגם ללוב יש מים כלכליים, יש לכאורה איזשהו סוג של מסדרון של מים כלכליים שבולמים, את חיפושי הנפט של האפשריים של מצרים ועלולים לפגוע בחלום המצרי להניח צינור גז שילך משדות הנפט שלה שלעת עתה הם לא קיימים ממש הם קיימים במחקרים אבל לא מפיקים גז צינור שילך ממצרים לצפון לחלק היווני בקפריסין ומשם הוא יגיע לאירופה באמצע יש את המים הכלכליים של טורקיה שעלולים לסכל את המהלך הזה וזה ודאי סיבה לאימות אפשרי בין המדינות. אז אם ככה בואו ננתח ונראה האם מצרים נערכת למלחמה עם טורקיה. לכאורה כן, א' טורקיה חולמת מאז ומתמיד אבל במיוחד מאז השלטון של ארדואן, על חזון האימפריה הטורקית האיסלאמיסטית, זה סוג של חלום של החזרת עטרה ליושנה, סוריה לא רוצה להיות מדינה קטנה, אלא אימפריה כמו שהייתה בעבר, מצרים גילתה שדות גז גדולים בים התיכון, וטורקיה מנסה לנכס לעצמה שליטה במים הכלכליים בים התיכון, זה מה שנקרא הקרב על הגז, כלומר יש גם על מה לריב, יש מקור אנרגיה שיכול להכניס כסף רב, אם יש מה לריב, אז יש גם סיבה לפעמים למלחמות. טורקיה היא, כמו שאמרתי בקודם, היא בת ברית של הפלג המערבי בלוב.
טורקיה גם רכשה את האי סואקין מול סודן, ובכך היא למעשה מאיימת על השליטה הבלעדית של הצי המצרי בים התיכון. ועוד סיבה למסיבה, מצרים בונה 7 נמלים צבאיים, רובם ככולם בים התיכון, וביניהם יש נמל שהיא בנתה מאז רגע שסיסי היה שלטון והתחילה לבנות אותו ב-2015, והנמל הזה נמצא במרחק של בערך 130 קילומטר מגבול מצרים לוב. ולכאורה, זה סימן בולט, תשתיתי, שהנה הנה מצרים נערכת למלחמה עם טורקיה, משום שנמל כזה היא לא צריכה מול הצי הלובי, בגלל שללוב אין צי, וגם מעולם לא היה לה משהו רציני, אולי כמה סירות או משהו. אז מצרים מתעצמת ימית, וגם מצרים מתעצמת אווירית, ואם היא מתעצמת, אז מי, נגד מי? ודאי לא נגד אתיופיה, שהצבא שלה הוא בין אפס לכלום, וודאי לא מול ישראל, שאנחנו בשלום איתה, אז בשמה להתעצם? אז עוד, הנה עוד סיבה טובה להתעצמות, זה טורקיה. אז אם ככה, למה לא? התשובה למה לא נטועה עמוק בחקר התשתיות. זה לא מספיק להגיד, הנה ב-2015 נבנה נמל בגבול מצרים לוב. לבנות נמל, זה, כשאני אומר, מתחילים לבנות, פירושו שהטרקטורים עולים לשטח. בכדי שטרקטורים יעלו לשטח ויתחילו לבנות נמל, וזה דרוש תכנון של מספר שנים לפני זה. צריך למפות את הים, צריך לראות את הרוחות, צריך לסרטט את זה, צריך למצוא משאבים וכן הלאה. במילים אחרות, אם ב-2015 אנחנו רואים טרקטורים שבונים נמל באיזשהו מקום או בונים משהו, צריך לקחת בחשבון אחורה את זמן התכנון ולראות מתי נפלה ההחלטה לבנות את אותם נמלים שנבנים בים התיכון. ואז מתברר שכל הנמלים, ההחלטה להם התקבלה בימיו של מורסי. מורסי היה ידיד של מצרים. מורסי היה בן ברית של טורקיה. של מורסי טורקיה. לא היה ידיד של מצרים, הוא היה ידיד של טורקיה. מורסי היה בן ברית של טורקיה. ובאותם ימים עוד לא התגלה גז בצורה משמעותית בים התיכון, כלומר אין גם סיבה לריב. ההחלטה שהתעצמות הצי המצרי לא שייכת לסכסוך עם טורקיה. זה לא אומר שאם מחר יש סכסוך עם טורקיה, לא ישתמשו בנמלים, בוודאי שכן. אבל הראש או ההחלטה למה לבנות נמלים, צריך לחפש אותה במקום אחר. לא טורקיה, בגלל שהתכנון של הנמל, בעין הגלה נקרא המקום הזה, ליד, התחיל כנראה ב-2010, 2012, משהו כזה, לוקח שנים לתכנן נמל. אני דיברתי עם מתכנן נמלים גדול, שמתכנן נמלים בכל העולם, וזה למעשה ציטוט מפיו. עכשיו, אוקיי, אז לא הנמלים, אז בואו נראה את הרכש של חיל האוויר. ובכן, מצרים באמת רוכשת מטוסים הראשונים במעלה בעולם, והיא גם בונה שדות תעופה. יש פעילות בנייה ב-11 שדות תעופה. אם מנתחים את התשתית של שדות התעופה שנבנים, עולה בבירור שהם לא מיועדים ולא תורמים למצב של עימות מול טורקיה. שדות התעופה רובם ככולם נבנים לאימות אפשרי עם ישראל. מי שרוצה להתעמת מול טורקיה, כמה שטורקיה נמצאת מצפון למצרים, צריך לפתח שדות תעופה בדלטה, צריך לפתח את ההגנה האווירית על אלכסנדריה, צריך לפתח את ההגנה האווירית במקומות נוספים. אין את כל הפעילות האלה, ואין הגנה אווירית משמעותית על צפון מצרים, וכפי שמעתי גם מקודם, בגבול מצרים לוב אין בכלל הגנה אווירית. אם מנתחים את כלל התשתיות הצבאיות שצבא מצרים נוקט, רובן ככולם נעשה בסיני ובחזית התעלה, וכל אלה אינם תורמות למצב של עימות עם טורקיה. בוא נעצור ושוב נשאל אם למישהו יש הערה. חליל, הייתה לך קודם הערה לגבי מצרים. כפרת בכל מה שנאמר פה.
לא, כפרת. אולי עוד שתי דקות אני מסיים, ואז אפשר לפתוח את הדיון. אין בעיה. אוקיי, בסדר. אוקיי. זאת טבלה שמתמצתת את פעילות בניית תשתית. מדובר בעשרות מיליארדי דולרים, עשרות מיליארדי דולרים של בניית תשתיות במצרים, רובם ככולם נעשה או בסיני או בחזית התעלה. אני לא, בגלל קוצר הזמן, אני לא אפרט את כל הטבלה הזאת. הטבלה הזאת תעלה כנראה בערוץ היוטיוב שלי, תמיד תוכלו לעצור ולראות, אבל אני רק אנקוד בשני מספרים. עד שנת 2004, היו פרוסים על תעלת סואץ שישה מעברים, היה ניתן לחסות את תעלת סואץ באמצעות שישה מעברים, מנהרה אחת ועוד חמישה גשרים. היום, במיוחד בתקופה של עבד אל פתח אל סיסי, יש כ-60 מעברים, גידול של 1,000%, ואין כמובן שום סיבה לגידול הזה, לא פיתוח כלכלי, וגם אם בסיני יגרו עשרות מיליוני איש, מה שזה לא קורה היום, אין צורך ב-60 גשרים. זה מה עוד שרובם שולחים בבירור גשרים צבאיים, אבל זה לא משנה. ועוד נתון אחד מכלל הטבלה, בסיני נבנו מאגרי תחמושת גדולים, מה שלא נבנו לא בגבול מצרים לוב ולא בגבול מצרים סודן. אם אני מסכם את כל ההרצאה, אז אין כיום איום אמיתי על מצרים מאף גורם בעולם, ואין הסבר למסע הרכש וההשקעות בפיתוח התשתיות הצבאיות. אני משער שהתקשורת בישראל מעצימה את בעיותיה של מצרים, אין עקב בורות בנתונים, הם בדרך כלל שואבים את המידע שלהם מאלוני תעמולה של המדינות בסביבה ולא תורכים קצת לרדת לעומק, ואולי בכדי לתרץ את ההתעצמות חסרת הפשר של מצרים. עובדתית, עיקר מעייניו של צבא מצרים נתונים להכנת ההתמודדות עם ישראל ולהגנת נתיב השייט לתעלת סואץ. כל יתר האיומים נחשבים זניחים, וצבא מצרים כצבא, גוף גדול, לא נערכים לקראתם. האמור לעיל אינו אומר שמצרים לא תפעל נקודתית מול בעיה אתיופית. אפשר לדעתי, אני לא רוצה לתת להם עצות איך לפגע בסכר, אבל לא צריכים בשביל זה דיוויזיות. וגם שלא תפעל לקיבוע הסכסוך בלוב בגבולותיו הנוכחיים. לדעתי, הבעיה העיקרית של מצרים היא ההתפכחות ההמונים מחלום סיסי המושיע, שסיסי תפס את השלטון, אורו עיניהם של המצרים שהנה הגיע נשיא פעלתן שפועל ועושה ובונה, והנה יום חדש יפציע במזרח התיכון. עכשיו מגיע זמן פירעון השטרות, המיזמים רובם ככולם לא עולים יפה, השלטון המצרי מודע לכך, ויש לזה הרבה מאמרים באתרים שלי. מי שרוצה להרחיב מידע על כל מה שאני אומר, יש לי גם אתר אינטרנט שבו יש הרבה מאוד מאמרים, וערוץ יוטיוב שבו גם תעלה בעזרת השם ההרצאה הזו, וזה הקישור. אלי, בעצם בשורה האחרונה של איתה... בשורה האחרונה, ואז אני פתוח ברשותך, צבי. כן. זה המילה האחרונה. ההרצאה שלי מבוססת על חקר מערכות תשתית. מי שמתעניין בשיטת מחקר הייחודית הזאת, ועל הישגיה בגיבוש הערכת המצב הלאומית, והמודיעין שניתן להפיק, אני כתבתי על כך ספר שנקרא מודיעין תלוש מהקרקע, הצלחה וכישלון בעבודת המודיעין הגיאוגרפי. אני מציע לכם לרוץ ולקנות את הספר. מי שאין לו כסף לקנות, אז הוא נמצא גם בספריות רבות. אני מודה על הצפייה, ואני פתוח לשאלות. קודם כל, תודה רבה, אלי. אני אגיד רק על השורה האחרונה שהזכרת. בעצם אמרת, כאחת האפשרויות,
שהסיסי מחזק את צבאו לצרכים פנימיים, כדי להאדיר את כוחו, כדי לשמר את כוחו, כי בסך הכל מצרים מפוצלת. כידוע, מורסי זכה בבחירות הדמוקרטיות במצרים, ואולי הכוח, נכון, שלא צריך לזה, מה אומר, צוללות ומטוסים וכו', ובכל אופן, אולי הכוח חשוב לצורכי פנים. אני אומר כך, אני מכיר את הטיעון הזה, הוא נשמע לפרקים בכל מיני אתרים. אני, תרשה לי לחלוק עליך, אם מנתחים את מה שהם קונים ואת מה שהם עושים, אז זה לא עולה בקנה אחד עם צבא שנועד להראות לעם, ראו נא את גודלי ואת עוצם ידי. אבל אני בהחלט מסכים שהצבא הוא המרכיב הדומיננטי הגדול, החזק במדינה, הוא מנהל את המדינה למעשה. מצרים זה לא מדינה שיש לה צבא, אלא המצב הוא הפוך. זה צבא שיש לו מדינה שהוא זה שמכתיב את הפעילויות. אבל לקשור את כל... סליחה, אלי, אולי תפרט מילה את זה, אני ראיתי את זה בערוץ יוטיוב שלך. עד כמה הצבא הוא מערכת כלכלית, עד כמה הוא מייצר ומייצא תנאים מיוחדים לאנשים במצרים וכו'. דיברתי על זה גם קצת עם התלמידים. כן. הצבא למעשה שולט בכל דבר שזז במצרים. למשל, עוד הנשיא מובארק ניסה לבנות נמל באל-עריש. הוא התחיל לבנות את הנמל. אבל אחר כך היה שנות הטלטלה, בקיצור, העסק לא זז. נשיא סיסי הוציא צו, הוא לא מחרים את הנמל, בניית הנמל מהאזרחים, והוא יבנה את הנמל. צבא מצרים הופך כגוף קבלן לבניית נמלים. ומאז באמת הבנייה של הנמל באל-עריש מתקדמת מאוד. הצבא המצרי החליט שהוא רוצה לגדל מצרים החליטה שלא עוד לגדל כותנה ודברים שכאלה שזה לא בדיוק מצעיד אותה קדימה, והיא רוצה גידולי חקלאות איכותיים לייצוא. ובכן, צבא מצרים בכל מחנה של דיוויזיה, או לא בכל מחנה, בחלק ניכר מחנות הדיוויזיה, כל דיוויזיה קיבלה מאות דונמים, אולי אלפי דונמים של קרקע חקלאית, ואמרו לחיילים, רבותיי, חיילים, לא רק שאתם מתאמנים מלחמה, אתם תגדלו מלפפונים בגידול מבוקר, מתוחכם, עם חממות, עם ייעוץ של הספרדים, ואנחנו רואים במחנות צבא חממות ענק. בכל שדה תעופה, אומרים, למה חבל, שדה התעופה זה שטח בדרך כלל מסתיים שטח גדול. כמו שדה התעופה קהיר מערב, יש בו מאות חממות, כמו הצבא מצרים מגדל מלפפנים ועגבניות. הצבא מצרים שולט בבתי קולבו. התעשייה הצבאית המצרית, שכפי שאמרתי גדולה ומפותחת, אבל התעשייה גם מייצרת המון מוצרים לשוק האזרחי, כמו טלוויזיות, כמו דברים שכאלה. אותו מפעל שמייצר מכשירי קשר, יודע כמובן גם לייצר טלוויזיה. כך שבהחלט צבא מצרים הוא גורם ממש דומיננטי במדינה, והוא מתוגמל מאוד על ידי הצבא, על ידי הנשיא המצרי. הנשיא המצרי העלה בשנים האחרונות את המשכורות, עשר פעמים הועלו המשכורות של אנשי הצבא, הוא מאוד מתוגמל. תנאי השירות בצבא מצרים היום, הם טובים לאין ארוך מכל צבא מהמזרח התיכון, ודאי יותר טובים מצה"ל. יש מגרשי בריכות שחייה במחנות. משפרים את מאוד את תנאי השירות. קצינים אוכלים בצלחות חרסינה. גם אני הייתי קצין בצה"ל מראשית שירותי עד סוף שירותי, אכלתי בצלחות פלסטיק שמה. קצין סגן משנה אוכל בצלחות חרסינה, יושב על כיסא מרופד שלא יהיה לו חלילה לא נוח וכן הלאה. קיצור,
זה צבא שיש לו מדינה, ואין ספק שהצבא הוא זה שמחליט על ה, גם ההתעצמות שלו. אבל רכיבים בצבא שנעשים לא עוזרים לצבא. לדוגמה, המצרים בונים מנהרות ענק להחסום כלי נשק. זה לא מהלך שמאדיר את השלטון ואת הצבא בעיני העם. אף אחד לא מפרסם את זה. היחידי שיודע שיש מנהרות זה אני ואולי המצרים. אבל זה לא מהלך שמשקיעים בו מיליארדים, סליחה, לא יודע מיליארדים, אני מבקש טעות, אבל ודאי מאות מיליוני דולרים לכרות את המנהרות האלה, וזה נעשה לצבעים, צבעים של הכנה למלחמה. חליל, רצית, רגע, אני עוצר רגע ומברך את זוהר. זוהר, זוהר, זוהר. מזל טוב, מזל טוב. טוב. חזרה אלינו יולדת אחרי הלידה. מזל טוב. תודה רבה, בוקר טוב לכולם. בוקר טוב. חליל, אני עובר אליך. מה הערת בצ'אט? הוא לא ראה את הצ'אט. כן, אז קודם כל תודה אלי, מאוד מעניין, מעשיר ומרחיב אופקים ונותן מבט אחר. מה שהערתי בצ'אט זה דברים שאני ראיתי וקראתי בכמה אתרים ובכמה אתרי חדשות שכמובן מספרים על הקושי והאיום של הסכר האתיופי על מצרים, וכמובן לא בטוח שאתיופיה תשתמש בזה רק לצורכי ייצור חשמל, אלא יכולה, עלולה במרכאות, להשתמש בזה לשימוש חקלאי, ואז המון אדמות בהיקף עצום ייפגעו במצרים. כמו שבטח ידוע לך, כמויות אדירות של אוכלוסייה במצרים גרה סביב הנילוס, רוב הריכוז של החיים במצרים זה סביב הנילוס, וזה עלול לפגוע בענף החקלאות וגם עלול לפגוע בתמ"ג של מצרים. זה מצד אחד. ומצד שני, אשמח גם אם תתייחס למעורבות של סעודיה, הקשרים בין סעודיה. רגע, עצור רגע, תן לו להשיב, כי בעצם הטענה שלך היא כן כפירה בטענה שהסכר האתיופי, לטענתך, יפגע מאוד במצרים. כמובן, במצרים זה משתמש של צרכים חקלאים, וזה מה שאמור שיהיה בשלב שני. כן. טוב, צילומי לוויין, וזה כל אחד יכול לעשות אצלו היום בבית, לפתוח גוגל ארס, אין פיתוח אדמות חקלאיות באתיופיה לעת הזו. אתיופיה היא ארץ עררית, שיחסית קשה לעשות בה פיתוחים חקלאיים, זה מחייב טרסות ועוד כל מיני דברים שאתה רואה בצילום לוויין. אין את זה כרגע, אבל גם אני אמרתי, עוד 10 שנים, עוד 20 שנה, בהחלט יכול להיות שאתיופיה באמצעות החשמל והכסף שיזרום אליה, תתחיל לפתח אדמות חקלאיות, אבל בוודאי שלא יכול להיות מצב שלאתיופיה ולקונגו ולכל המדינות ששוכנות מקבלים רק 11% ממי הנהר. יש צורך וחלוקה צודקת יותר של מי הנהר. אתיופיה היא 100 מיליון נפש באופן גס, מצרים היא 100 מיליון נפש, ובאופן גס חלוקת המים צריכה להיות בין שתי המדינות דומה. ושמצרים תתחבד, א', להפסיק לפתח 4 מיליון מטר, 4 מיליון דונם חדשים שהיא מפתחת כיום. כשסיסי עלה לשלטון, הוא הכריז שהוא עומד לפתח 4 מיליון דונם הפרחת שיממות מדבר. אז בבקשה, אם רוצים להפריח שיממות מדבר, יש דרכים לעשות זאת, אבל ודאי לא על חשבון אתיופיה המסכנה. תרשה לי בבקשה לאתגר אותך, אז למה ישראל למשל, המדינה שלנו, מתערבת, עוזרת לאתיופיה, נותנת לה טכנולוגיה גם בסכר, גם בהתפלת מים, למרות שיש הסכם שלום בין מצרים וישראל שמחייב את ישראל לא לעזור ולתמוך בפעולות שעלולות לפגוע במצרים?
אני באופן כללי לא עוקב על אחרי הצד הפוליטי, אני כאדם שממש אין לו מושג בחוקים משפטיים וכן הלאה, אני לא מכיר איזושהי הסכמה ישראלית, לא להטפיל מים במדינות אפריקה על מנת, או לא לטייב אדמות באפריקה בגלל שזה עלול בבוא היום לפגוע במצרים. אני מציע לשאול את השאלה הזאת, שאלה משפטית. אני לא חושב שיש עילה משפטית של הפרת הסכם בכך שישראל, אם היא עוזרת בכלל לאתיופיה בנושאים כאלה ואחרים, נראה לי מופרך, אבל אני יודע שיש פרסומים בצד המצרי שבאמת מטילים את האשם בבניית הסכר וכן הלאה על ישראל. אוקיי, אני לא יודע להגיד לך אם זה נכון או לא. לא, יש, אמנם משרד החוץ הישראלי הוציא הכחשה ולא הכיר בזה, אבל יש הוכחות בשטח, כאילו. איזה הוכחות יש לך? הוכחות שהם מומחים, מצרים מראים את המעורבות של מדינת ישראל בבניית הסכר. כמו גם כן שברור שיש פה אינטרסים אחרים, סין מושקעת הרבה, קטר גם כן. איטליה, גרמניה וכולי וכולי. אז ישראל הקטנה יחסית לסין וקטר וכולי וכולי, היא הדומיננטית. ישראל יש לה הסכם שלום עם מצרים, וישראל מעורבת כן בבניית הסכר באתיופיה. אני לא מכיר את זה. אני לא עוקב אחרי זה, אני לא יודע לענות לך על השאלה הזאת. לי לא ידוע, אבל אין לי גם מקורות מידע שאני יכול להכחיש או לאשש את מה שאתה אומר. אני שומע פעם ראשונה ממך שישראל מסייעת בבניית הסכר. נראה לי שזה קצת גדול על ישראל, עם כל העוצמות שלה, לבנות כזה סכר. מי שמנחס את הסכר הזה, זה בעיקר, כמה שאני יודע, הסינים, אבל אני לא יודע מה להגיד לך בתחום. אני גם לא מכיר את זה. בכל מקרה, והנושא שכן, של לא, התפלת... אבל מה שכן אני יכול להגיד בבירור, בצורה ברורה וחד משמעית, חד משמעית, ההפרות של מצרים את הסכם השלום, רמיסת הסכם הנספח הצבאי להסכם השלום בסיני, נעשה שנים רבות, לפני שאתיופיה התחילה לחלום על הקמת הסכר. כלומר, מצרים מיום חתימת ההסכם מפירה בשיטתיות, בשיטת הדונם והעוד עז ועוד הפרה ועוד דונם את הסכם השלום, והיום במצרים למעשה מהנספח הצבאי להסכם השלום נשאר פירורים דלים מאוד, כאשר רוב ההפרות נעשו עוד לפני תחילת בניית הסכר. ההפרות הגדולות נעשו בזמנו של עוד מובארק. ככה שאם זה הסבר, אז מי שמפר זה המצרים, אבל אני באמת לא רוצה להיכנס לתחום הזה, אני לא מתעסק בצד המדיני, בעיניי מי שרוצה להגיד משהו שיוכיח. אני את מה שאני אומר, אני מוכיח באמצעות צילומי לוויין. את מה שאתה אומר, יכול להיות שהוא אמת, אבל אני לא יודע להגיד לך. אני אחפש ואשלח לדוקטור צמרת בשמחה, קראתי את זה בכמה מקומות. אשמח גם כן שתתייחס לתפקיד של סעודיה. אתה לא רואה שבעצם סעודיה תומכת והופכת את מצרים למין שליח שלה בהתנגחויות מול טורקיה, כי גם יש לה אינטרס, כי טורקיה מתעצמת, ולסעודיה יש אינטרס להישאר מספר אחד במדינות האסלאמיות, תמיכה צבאית, כלכלית וכולי וכולי. אני לא עוקב אחרי סעודיה, ואני לא יודע לענות לך בתחום הזה, אני גם אפילו לא עוקב אחרי התשתיות בסעודיה, אין לי פשוט כוח לעקוב אחרי גם מדינה גדולה כמו מצרים, ופשוט אין לי תשובה על השאלה שלך באשר למתרחש בסעודיה. הידע היחידי שיש לי זה כצרכן תקשורת אזרח רגיל, ואני בדרך כלל על התקשורת לא סומך, ואני לא, אין טעם שאני אצטט לך מה שקראתי בעיתון כזה או אחר. חברים, שאלות אחרות?
כן, אפשר שאלה. לפי הערכתה, האם שלטון של סיסי מאוים להתחלף בקרוב, הרי שראינו כאילו התעוררות של אזרחים כמה פעמים, והשלטון במצרים יצליח לבלום את זה, וזה אחד מהחששות שהמצרים, סיסי חושש מההפיכה בסודן, אם זה יצליח, יגיע למקומו, אז האזרחים במצרים גם יתעוררו ויחליפו את השלטון שלו. האם להערכתך סיסי מרגיש שהוא באמת שלטונו מאוים להתחלף בדרך כזו או אחר? לדעתי השאלה שלך היא השאלה המרכזית, היא באמת שאלה מאוד חשובה ואני מקדיש לזה הרבה מאמרים. לדעתי סיסי חש מאוד מאוים על המשך שלטונו במצרים. הביטויים שאני מוצב אותם כאחד שעוקב אחרי תשתיות, זה עלייה תלולה מאוד בבניית בתי כלא. אני אתן לכם כמה מספרים לסבר את האוזן. כשסיסי עלה לשלטון, היו בתי כלא במצרים בקיבולת של 135 אלף אסיר. הנשיא מורסי, כשעלה אחרי מובארק, שחרר גם הרבה אחים מוסלמים, ככה שבתי כלא רבים התרוקנו בגלל מורסי. אז הוא קיבל א', 135 אלף מיטות בבתי כלא, וחלק מהמיטות ריקות בגלל השחרור של מורסי. היום מדובר, אם אני לא טועה, אני כרגע מדבר מזיכרון, 340 אלף מיטות. הוא עשה דאבל של הדאבל של בתי הכלא, כשעיקר בניית בתי הכלא נעשית בשנתיים האחרונות. בשנתיים האחרונות, לדעתי, ואני כותב על זה הרבה, ורק שלשום או משהו, פרסמתי עוד משהו בתחום הזה, סיסי חרד לשלטונו, חרד, ועושה כל מאמץ לשמר אותו, א', על ידי בניית בתי כלא גדולים, רק הוא עכשיו בונה במקביל שבעה בתי כלא, שאחד מהם מוגן עם למעלה מ-200 מגדלי שמירה, הפחד של התקוממות המונים, שתשחרר את הכלואים שלו, שרובם אסירים פוליטיים. אז א', הוא חרד ובונה בתי כלא, ב', הוא מקים יחידות צבא להבטחת המשטר. עד ימי מובארק, הבטחת השלטון נעשתה בידי כוח שנקרא אמן אל מרכזי. אמן אל מרכזי זה סוג של משטרה, אבל במקום לטפל בגנבים ובכל מיני פשיעות אחרות, היה לה תפקיד אחד בעולם, לשמר את השלטון, למנוע הפגנות, לפזר הפגנות וכן הלאה. וזה היה כוח שמצויד בעלות. וברגע שרואים התקהלות, אז פשוט יוצאים ומפזרים. הכוח הזה מנע מאות אלפי אנשים, אני לא טועה, מאות אלפי אנשים שרתו באמן אל מרכזי, אבל זה לא עמד לו למורסי בשעת צרתו, והוא הופל. וסיסי החליט שזה אמן מרכזי, זה יפה, הוא לא פרק את אמן מרכזי, אבל עכשיו הוא מקים שלוש דיוויזיות של צבא עם מקלעים ותותחים. כלומר, בהתקוממות הבאה לא יהיה רק פיזור על הפגנות בתחריר עם עלות, אם תהיה התקוממות הבאה, היא תהיה עם נשק חם כמו בסין. לא רק שהוא מקים נשק, אני איתרתי ופרסמתי, שבתוך מחנה צבאי הוא הקים דגם אחד לאחד של כיכר אל תחריר, שבו אותם כוחות מיוחדים מתאמנים כצבא איך לפזר הפגנה בכיכר אל תחריר. כך שהשאלה שלך היא מצוינת, ואני מקדיש לזה הרבה מחשבה, וזה בעיקר בגלל הסיבה, לא כל כך הלובית, הסודנית, אלא בגלל שהמיזמים הכלכליים שהוא יצא, לא כל כך מצליחים, לא תמיד בגלל שהוא אשם. לדוגמה, יש המון מיזמים לפיתוח התיירות. מה לעשות? יש קורונה, ואין תיירים, ואין תיירים זה השקעות שלא מניבות כסף. למה שאלתי? כי ראינו מסרים העתיקו את הדרך שבו הסודנים הפילו את השליט אל-באשיר, באמת נסו להעתיק את זה שם ולהפיל את הסיסי, אבל
כפי שסיינת, פירקו את ההפגנות ועשו חלק גדול מהפעילים שם, והמסרים כמעט ברשתות חברתיות הם מתכוננים על כך שהם מתישהו הם יכולים גם לסדר רחובות ולהפיל את השלטון. כפי שאמרתי, מצרים עושה ככל אשר לאל ידע למנוע את זה, א' על ידי כוחות הצבא, וב' הגדלה מאוד של הבתי כלא, והשלחה לכלא של כל מי שחשוד באיזושהי התקוממות. חברים, אני רוצה בשמכם מאוד להודות לאלי, גם לא לאלי דקל. אני עוד אסכם כמה מילים על הרצאתו, אחרי שנצא לרבע שעה של הפסקה, בעוד רבע שעה.